בעצם הנמל, יש גם דרך מתמיסיה לצאת לאות הבריחות ואת הנמל, וזה הרובע של הדייגים, מבנים של שתי קומות עם בריחות, מקומות לרחיצת הרשתות. מצאנו הרבה חכות, הרבה משקולות, דברים באמת מאוד מעניינים, מה שקשור לדייג ולדגים ולכנרת, ואנחנו עדיין עובדים בתכנון הקרוב שנקבל גם אישור לחפירה, רוצים לחפור כל האזור הזה, לחבר אותו לנמל ולקבל עוד יותר אינפורמציה. עכשיו הייתה שאלה פה, איפה הפרנסיסקנים, אתם רואים את הדגל האדום לבן עם המצב בירושלים, זה עומד בעצם על המגדל שהוא ברכוש של הפרנסיסקנים, מה שמפריד בינינו לבינם זה רק גדר, ואנחנו מקווים שתהיה אפשרות לגישה לשתי המקומות. קראתי, את יכולה לתאר יחידה כזאת, איך היא עובדת? כן, יותר קל היחידה שם, אז בואו נעבור רק בפינה נעמה.